גדלים, ואני אדבר על נושא שהוא שולי. קרב את המיקרופון. כן. נושא שולי, כי בספר הזה שעליו דובר גם עכשיו וגם בהרצאות שהיו לפניי, הספר של קלמנס בולוק, יש פרק אחד, פרק תשיעי, שהוא מוקדש לפרטיקולריזם בקרב או בתוך האוניברסליזם, וכותרת משנה של הפרק הזה זה לוינס והציונות הדתית. אז ההרצאה שלי היא, כמו שאמרתי, שולית כנראה בכנס הזה, אבל אני רציתי לעמוד על נקודה אחת שקלמנס בולוק היא, נגיד, הנקודה, אפשר להגיד, אפשר לפרש אותה בצורה הזאת, היא אומרת שיש השפעה של בן המוזג על לוינס, אף על פי שלוינס אינו מצטט את בן המוזג אפילו פעם אחת בכל הכתבים שלו, בכל היצירה שלו, אבל יש השפעה, וההשפעה היא על הפרטיקולריזם המביא אל האוניברסליזם, כן? כלומר, זאתי הבעיה שלי וזאתי השאלה שלי, השאלה של בולוק, והשאלה שאני מנסה לפענח בפניכם. אתם יודעים שהספר הזה של קלמנס בולוק הוא באמת ספר מחקר מפורט, כן? והוא ספר שמבליט את התפיסה האוניברסלית שהתפתחה מתוך הפרטיקולריזם הקובעת שהיהדות הייתה קרקע פוריה שעליה צמחו הנצרות והאסלאם, אולם היהדות זקוקה להם, גם לנצרות וגם לאסלאם, כדי למלא שליחות של דו-קיום דתי שייצר את אחדות האנושות. ותפיסה זו, לפי קלמנס בולוק, ואני מצטט, מסתירה היררכיה דתית ואתנוצנטריות מסוימת, סוף ציטוט. ורעיון זה מהדהד עם זה של יהודה הלוי והרמב״ם. אמנם בן המוזג אינו מעגן את הרעיון הזה כמו הרמב״ם בהפצת המונותאיזם, או כמו יהודה הלוי במטאפורה של הזרע הנעלם והמתפורר באדמה, אבל אותו אנחנו מזהים בפרי. בן המוזג משתיל את הרעיון הזה במונואדמיזם. כל משפחות האדמה ללא יוצא מן הכלל הם, לפי הסיפור המקראי, צאצאי אדם הראשון. ואני מצטט את קלמנס בולוק, ובסנגוריה שהוא מפתח על מצוות בני נוח, כן, כבסיס לדת אוניברסלית. כך הוא דוחה את התפיסה של אנושיות טרום אדמית, משום שתחיית המיתוס של אדם כמקור יחיד ומיוחד המשותף לכלל המין האנושי מאיימת
על הנחת היסוד של קהילה אנושית. עם זאת, קלמנס בולוק אינה מסתירה שההיררכיה נרמזת בהצעות אלו בשילוב עם המטאפורה של ההולשם, כן? אם הם זיכו את רבה של ליבורנו בהתלהבות של חלק ניכר מבני דורו והוציאו לו מוניטין במהלך המאה ה-20, יצרו גם כן קט של מתנגדים, יהודים ולא יהודים, אשר אם הם גם אם הם ממשיכים לעורר עניין. נמצא שבן המוזג בהחלט מבשר את המאמצים להדגיש את המורכבות של זוג המושגים הללו, רציונליזם והתפכחות הספציפית לבנייה וברייאנית של המודרניות. סוף ציטוט. הביקורת שהוא מטיל על הרציונליזם נתמכת בשימוש בהרמנותיקה קבלית, בפרט בעיקרון האידואליזם והתאמת הניגודים. אז מטרתי, כמו שאמרתי, אינה לסרוק את כל הניתוחים הכלולים בעבודה היפה הזאת, אלא להעיר כמה הערות על התפתחויות מסוימות. וכמו שאמרתי, אני אתעכב על הפרק התשיעי, ואתחיל הפרק שכותרתו, אני חוזר על זה, אוניברסליזם בקרב הפרטיקולריזם, מורשת בין המוזג אצל לוינס ובציונות הדתית. אתחיל במושג ציונות הדתית, המזכיר את מניטו, שאת הנטיות הפוליטיות שלו בולוק מבקרת, באשר הם כאילו פועל יוצא של הדוקטרינה העברית הנוחית. ולאחר מכן אעבור ללוינס, שלגביו היא תוהה אם לא הושפע בין המוזג, במיוחד משום שאצל פילוסוף זה, וכמו כן אצל הרב הליבורנאי, מדובר ב, אני מצטט את בולוק, פרטיקולריות המתנה את האוניברסליות. מניטו מדגיש שתי נקודות חשובות. האחת נוגעת לשיקום השיח הקבלי, והשנייה, ההבדל שהוא מבסס על ניתוח האוניברסליזם השונה ממושג האוניברסלי. כאן לדבריו תמון המפתח להבנת יצירתו של בן המוזג, ואני מצטט את מניטו: דת אוניברסלית היא דת שרוצה לכפות את עצמה ככזו על כל בני האדם, יהיו ההבדלים ביניהם אשר יהיו. הנצרות הציגה את עצמה בתחילה כנואחיזם, אך נואחיזם מופשט, היפותטי. לפיכך היא מצאה את עצמה מתמודדת מלכתחילה עם שתי מלכודות עיקריות: זו מקומו של ישראל כעם וכדת, וזו הדוקטרינה של הדוקטרינה. משום שהזניחה קביעת עיקרי אמונה והמירה אותם בסתם אבנגליזציה של עמים פגנים. מצד שני ממשיך מניטו ואומר, ואני מצטט אותו שוב: דת אוניברסלית היא דת אשר בתפיסת הישועה שלה מציעה מקום לאוניברסל האנושי, מבלי להכפיף את עצמה ככזו על כל האנושות. מציעה ולא כופה. לשם כך יש צורך לקבל מראש ולנהוג לפי שבע מצוות בני נוח. ואתם יודעים ששבע מצוות בני נוח הם שש שליליות לא תעשה ואחת תעשה, כן? והאחת שהיא לא שלילית, נגיד, של תעשה, זה הקמת בתי דינים, כן? וניתוח מהיר של מערך שבע מצוות בני נוח מראה שאין מדובר כלל באמונות דתיות, אלא בהתאמה לחוק המוסרי
או ליתר דיוק לחוק המדיני. שבע מצוות אלו מהווים את אמנת החובות המינימלית שיש למלא על ידי מי שמעוניין להנות ממעמד גר תושב בארץ ישראל. שבעת המצוות אינן עיקרי אמונה שעל הגרים והתושבים להפנים, אלא חוקים פוליטיים, חובות שיש למלא, שאם לא כן, עלולים הגרים והתושבים לחשוף את עצמם לסנקציות. לכן חובות הן ולא אמונות ודעות, חוקים פרגמטיים המחייבים בני אדם לוותר על האינסטינקטים הפרימיטיביים שלהם. כי אנושיותו של האדם מתחילה למעשה במוסר, בתחום הפרטי, וממשיכה בתחום הפוליטי-חברתי, על מנת להבטיח את ביטחונם של כל האזרחים, כמו גם את החיים המשותפים במסגרת המדינה. כך חז"ל מבינים ומפרטים את מאפייני המושג שבע מצוות בני נוח. למעשה, את שבע המצוות הללו יכולות לשמש גם בסיס מינימלי למדינת חוק. זו הסיבה שיוהן סלדן, הוגו גרוסיוס, שמואל פריפרנדורף, או אפילו הצרפתי ז'אן בודן, כן, אמרו, חשבו שהחוק הטבעי מונח בשבע מצוות בני נוח. לכן איני מבין מדוע קלמנס בולוק מסיקה מהטענה הפרטיקולריזם הוא תנאי הכרחי לאוניברסליות, וממשפטים אחרים שהיא מצטטת בהערת השוליים, השפעה של בן המוזג על לוינס. כשמדובר בהוגה ברמה הזו של לוינס, המילה השפעה גם היא גם היא מתמתנת, כמו שעושה בולוק, על ידי שם התואר אפשרית, נראית לי לא הולמת. במיוחד שהיא לא נמנעת מלפרט, אני מצטט את בולוק, לוינס אינו מצטט את בן המוזג כלל וכלל, אולם הוא בוודאי נחשף להגות של הרב מליבורנו על ידי שניים מבני שיחו, יעקב גורדין ולאון אשכנזי. השערה בהחלט אפשרית, אבל האם לוינס היה צריך לפנות לבן המוזג כדי ללמוד על שבע מצוות בני נוח ולהרהר בהן? יצוין כי המהדורה הראשונה של חירות קשה יצאה לאור בשנת 1963, כלומר לאחר שלוינס למד אצל מר שושני מ-1947 עד 1952 ומ-1955 עד 1956. במהלך ששת השנים הללו הייתה לו ללא ספק הזדמנות לגשת לטקסטים התלמודיים שדנו בשאלה הזאת. ההוכחה לכך היא מחקרו חילוניות ומחשבת ישראל, שהוא מלא וגדוש בהתייחסויות חזליות בנושא זה, ושהכניס לספר שלו שקוראים לו לזם פחבו דה ליסטואר. יתרה מזו, במאמר קצר כתגובה להצעה של האב דניאלו משנת 1958, שפורסם קודם לכן בז'ורנל דה קומיונוטה וכונס לאחר מכן בחירות קשה, דגל האב דניאלו בהקמת ציוויליזציה משותפת המקבצת את שלושת הדתות המונותאיסטיות. לוינס מציין, ואני מצטט אותו, כי היהודים אינם אדישים או אנוכיים, וגם שהם אינם מסתפקים רק באמת שלהם. האמת עבורם אינה עניין דוגמטי, אלא עניין מעשי. ועם לא יהודי המתנהג לפי כללי המוסר, עם בן נוח, יהודי יכול להזדהות בצורה אינטימית וגם דתית כמו עם כל יהודי אחר.
ולוינס מסיים, האוניברסליזם שלנו מתבטא איפה? ברמה המוסרית והפוליטית. והוא ממשיך, במערה שבה נתמנו האבות והאימהות מייסדי אומתנו, חכמי התלמוד קובעים ששם נתמנו גם אדם וחווה. מסר היהדות נועד לכל האנושות. אז כדי להסביר את טיבו של האוניברסליזם היהודי, הוא בהחלט מזכיר את הנואחיזם, אבל גם את השושלת האנושית האחת והחידה שמקורה באדם. עם זאת, יותר מפנייה לקורפוסי המסורת, כתב לוינס בטקסט של חירות קשה, אני מצטט אותו, אמת היא אוניברסלית כאשר היא חלה על כל היצורים הסבירים. דת היא אוניברסלית כשהיא פתוחה לכל, ובמובן זה היהדות המקשרת בין האלוהי למוסר תמיד רצתה להיות אוניברסלית. אבל התגלות המוסר המגלה חברה אנושית מגלה גם את מקום הבחירה שבחברה האנושית אוניברסלית זו שייך למי שמקבל התגלות זו. התגלות ומקום לנבחר מסמנים איפה? נפרדות. הפרטיקולריזם נתפס כאופן פילוסופי כשהוא שם נרדף להפרדה, שהוא מושג מרכזי בפילוסופיה של לוינס. קונספט זה נחשף בקוליות ואינסוף, שהמהדורה הראשונה שלו היא 1961, שאינה מכוונת לשום סוליפסיזם. ההפרדה הזאת לא מביאה לסוליפסיזם. ההפרדה לעומת זאת היא המאפשרת את המפגש עם האחר. מושג זה של הפרדה התפרש מאוחר יותר בהפרדה מקשרת, במבוא של לוינס כותב לסיסטמה וההתגלות של סטפן מוזס. כך לוינס הסביר מושג זה, אני מצטט אותו, היחס והתנועה שבה המחשבה הופכת לחיים אינה בעיקר התכוונות אלא התגלות או חציית מרווח מוחלט, מכיוון שהקשר האולטימטיבי של הנפש אינו זה שמבטיח את אחדות הסובייקט, אלא אם אפשר לומר ההפרדה המקשרת של החברה, הדיה של הדיאלוג, של הדיאקרוניה של הזמן. סוף ציטוט. לפיכך, מתוך היצירה הפילוסופית שלו, המצביעה בצורה מרומזת או מפורשת למסורת היהודית, הרחיב לוינס את הרעיון של לעולם האוניברסליזם היהודי בא לידי ביטוי בפרטיקולריזם. נוסיף שההסתייגות שהובעה במספר מקומות ביצירתו על שיטת הקבלה שהחזירה באופן מסיבי את המיתוס אל תוך המסורת היהודית ידועה היטב. לכן לוינס ניגש לשאלות אלו כפילוסוף דווקא, הוא מתייחס למסורת הרבנית השואלת ודורשת ללא לאות הטקסט המקראי. ואני מסיים, לדעתי זו בהחלט הסיבה שהוא בחר לא בבן המוזג אלא ברוזנצוויג בתורת האמת הכפולה שעיצב בספר השלישי של הכוכב. אני מצטט את רוזנצוויג, האמת המתפצלת מעצם מהותה לנצרות וליהדות, שתי הרפתקאות רוחניות אשר שתיהן הכרחיות ובאותו אופן לאמיתת האמת. סוף ציטוט. היהדות והנצרות מופיעות כשני פנים של אותה דרישה וחקירה, אך בו זמנית כשתי דמויות בלתי ניתנות לצמצום.
אחת בקרב אלוהים, האמת הופכת לשתיים מחוץ לאלוהות. חלקית בנצרות האמת מתייחסת לאמת החלקית גם ביהדות. כדי ללחוד את רעיון המופשט, את הרעיון המופשט הזה, רוזנצוויג נעזר במטאפורה של האש והקרניים. היהדות חיה ואמיתית באשר היא אצל אלוהים, באשר היא ליד האש. הנצרות חיה ואמיתית בשליחותה, ככל שהיא מגיעה לכל פינה בעולם וחודרת אותה באמצעות הקרניים. ואני מצטט את לוינס, הציפייה היהודית לנצח היא סגירה בתוך עצמה והפרדה, אך הפרדה ללא גבולות ושאינה תוחמת אף אומה. היהדות חיה את האיחוד של כולם ואת המגע עם כולם. היהדות היא השאיפה להשכין שלום בעולם. כמובן, אם אתם מכירים את המטאפורה הזאת של רוזנצוויג, היהדות מתחילה מהסוף. היא כבר אצל אלוהים, היא כבר לצידו. בעוד הנצרות היא לעולם בהתחלה. היא הזוהר הבוקע מן הכוכב, היא תמיד על הדרכים. ואני שוב מצטט את רוזנצוויג, או את לוינס מצטט את רוזנצוויג, הנצחיות של הנצרות היא דרך, צעדה, משימה, אינה מסוגלת לעצור. היא חוצה את העולם על מנת להפוך חברה פגנית לחברה נוצרית. היפוך גמור ומוזר. היהודי הנודד הגיע ליעדו, הנוצרי עדיין על הדרכים. מכאן ניתן להבין מדוע רוזנצוויג יהיה הפילוסוף של האוניברסליות היהודית, אבל אוניברסליות של בחירה, בחירת הפרט הקיים למען כולם, הנשען על הוויתו למען כולם, בבידוד הלוהט שלו שהקרינה מניחה. תודה רבה.